אחד, כמו שאתה רואה, מאוד אוהב טיפוח, אני הולך הרבה לטיפולי פנים, יום אחד הייתה לי איזה קוסמטיקאית שעושה לי טיפול פנים, וראיתי שהיא קצת לא הייתה בשיא המצב רוח שלה, וראיתי שקצת שם משהו מוזר. שאלתי אותה, למה היא ככה? היא אמרה לי, תקשיב, אני נוסעת כל פעם מרחובות ועד לגבעת שמואל, וקשה לי ופה ושם, והנסיעות והכל, וגם השכר שלי לא מי יודע מה, ודי, אני כבר נמאסתי, לא יודעת מה לעשות. אמרתי לה, לא הבנתי איפה הבעיה, את קוסמטיקאית? היא אומרת לי, כן. אמר לה, למה את לא עושה את הטיפולי קוסמטיקה מאצלך, מהבית? תעשי. היא אומרת לי, איך עושים דבר כזה? אמרתי לה, מה הבעיה? בואי, אני מוכן ללוות אותך 3 חודשים עליי בחינם. וואו. ועד היום גם לא מכרתי לה כלום, שום דבר, שתבין, הכל מטוב ליבי, ממש. היא היום עבר לפחות 3 שנים מאז, היא היום בעלת קליניקה ברחובות. בעלת קליניקה, כן. בעלת קליניקה, ויש לי לא מעט כאלה. יש לי לא מעט כאלה בנות, אני יכול להגיד לך, זה גם בא מכל הידע והניסיון שלי בעולם, בענף העסקים, אני בחיים שלי לא הייתי שכיר. אז יש לי כבר את הנוסחה. מי שעובדת איתי, יש לה באמת פה זכות ללכת ולהתפתח, להגיע, לנצל את המקסימום של המקסימום שיכולה לנצל מעצמה, ואני אביא אותה באמת לרמה מטורפת בענף העסקים. דברים שאני רכשתי במשך כל החיים שלי. אז יש לי את הידע ואני יכול לעזור להמון, וזה לא רק בענף הקוסמטיקה, בכל ענף ובכל עסק.